טוב, אנחנו הולכים לדבר על cache friendly software. לפני שנתחיל לדבר על cache friendly software, אז אני אספר לכם קצת על עצמי. אז אני 25 שנה ב-C++. בעשור האחרון התעסקתי הרבה בנטוורקינג וסקיוריטי. אני במיטאפ וב-CPPCon, אני חושב שהייתי ב-CPPCon הראשון בארצות הברית, ever. שיר האקספשן הידוע שיר פסאטר. מי שמכיר, חלק מהאיזו ה-C++ הישראלי, לאחרונה הצטרפתי ל-Credibuild. דרך אגב, יש לכם בוט פה בחוץ, מי שירשם לבוט, אנחנו מגרילים אלקסות, אז כדאי להירשם. אנחנו מגרילים שני אלקסות היום ומחר, ובלי קשר, אני מגייס, אתם יכולים להסתכל באתר, אתם יכולים לפנות אליי, איך שנוח לכם. קרה עכשיו? אוקיי. טוב, אז cache friendly software. לא משנה באיזה שפה אתם כותבים, לא משנה באיזה תוכנית אתם כותבים, בסופו של דבר אתם תשבעו מאיך שהמעבד מריץ את האינפורמציה שלכם. ולכן מה שבאמת חשוב זה איך התוכנה שלכם עושה אינטראקציה עם ההארדוור שנמצא מאחורי הקלעים. אני אקח דוגמה פשוטה, ואני מניח שהרבה מכירים אותה, אבל בואו נעבור עליה בזריזות. נניח שהיה לי שני arrays, באותו גודל, פעם אחת אני רוצה לרוץ על ה-arrays בצורה של rows, פעם אחת אני רוצה לרוץ על ה-arrays בצורה של columns. מבחינת הקומפלקסיטי, מבחינת מה שאנחנו עושים פה מאחורי הקלעים, אנחנו עושים בדיוק את אותו דבר, ומי שעשה computer science אין פה שום הבדל. יחד עם זאת, בואו נצפה בהתנהגות. גם הקוד מאוד מאוד דומה. לא רואים? אוקיי. רואים או לא? יאללה. אני אלך לישון בסוף. טוב. אז הרצה של הריצה בעצם על, אני סוכם פה מטריצה, אני רץ עליה לפי שורות פעם אחת ופעם אחת לפי עמודות. כתבתי איזשהו משהו למדד של זמן, קראתי לו רולקס, ובעצם אני מודד פה את משך זמן הריצה שלי, שזה בעצם סיכום המטריצה 10 פעמים, ומריץ אותה פעמיים. אנחנו נריץ אותה בדיבה כי האופטימיזציה... אז אני לא יודע מה לעשות. לא, תעבור לתדליק את הרוב. איך אתה יוצא מהדארקטים? סבבה? אוקיי. בסדר? יאללה, נתקדם. אז אוקיי, אז בריצה אנחנו בעצם נרוץ פה פעמיים, פעם אחת על rows, פעם אחת על columns, בריצה על ה-rows, סליחה? להגדיל. מישהו יודע איך מגדילים פה את הפונטים? איך? איך? זאת הבעיה. קונטרול פלוס לא עובד. W? זה גדל קצת או שאני... או! יא! כבוד!
יאללה. אז אנחנו רצים על רוז ועל רצים על קולומס, כל ההבדל בין שני הריצות זה בעצם ב-I וה-J, הסדר על הקריאה של המטריצה, כדי שהעסק הזה בעצם יתרוצץ. יצרתי מטריצה גדולה מספיק, סליחה, אני לא מבצע את הרייט הזה, יצרתי מטריצה גדולה מספיק, רץ עליה 10 פעמים ומודד את זמן הריצה. פעם אחת ברוז, פעם אחת בקולומס, אני רץ במוד של דיבה כי יש פה איזושהי אופטימיזציה שמציקה לי ואני רוצה להראות משהו. אז בעצם אני רואה שאני רץ על הרוז, אני רץ, זה לקח לי בערך 2.6, כשאני רץ, סליחה, כשאני רץ על הקולומס. אז בעצם עכשיו אנחנו נראה שזה hopefully, מתישהו. הנה, זה רץ בעצם כמעט 10 שניות. ביצע את אותה עבודה, אבל משך הזמן היה ממש ממש לא דומה. אז למה? אנחנו ננסה לענות על השאלה למה זה קרה. בסדר? אוקיי, אז מה זה CPUs? CPU זה בעצם רכיב זיכרון מאוד קטן, מאוד מהיר. אנחנו נתאר אותו עוד מעט. שהלייטנסי שלו הוא מאוד מאוד מהיר. יש לנו כל מיני סוגים של קשז, יש לנו דאטה קש, בדרך כלל שמים אותו D דולר או D קש, יש לנו אינסטרקשן קש, בדרך כלל שמים אותו I דולר או I קש, יש לנו TLB שזה עוד סוג של קש, להמרה ל-Virtual Addresses ל-Pages, אנחנו לא נדון בשיחה הזאת ב-TLB, בדרך כלל כי כשמתי שאנחנו עושים אופטימיזציה נכונה לדאטה קש ולאינסטרקשן קש, אנחנו משפיעים על ה-TLB בצורה כזו שזה מייתר את הצורך לדבר עליו. אוקיי, קשז בגדול נמצאים בהיררכיה. מה זה אומר בהיררכיה? יש לי בעצם level 1 קש, level 2 קש, level 3 קש, כאשר הגודל של ה-level 1 קש הוא קטן ומהיר, וככל שאנחנו עולים בהיררכיה, הגודל גדל וה-latency גדל גם כן. בואו נראה רגע מה יש לי במכונה שלי, מקווה שאתה צריכו לראות את זה. רואים? לא. שיט. אפשר לראות פה, אני מריץ פה איזושהי תוכנה שבסך הכל מנתחת את הסוגי קש שיש לי, ואפשר לראות שיש לי L1 Data Cache בגודל 32 קילובייט, אנחנו תכף נדבר מה זה A2A Associative, עם 64 בייט קש ליין, כנל גם ל-Instruction Cache, ל-L2 Cache ול-L3 Cache, אז הערכים שונים קצת והגודל גדל, ותכף אנחנו נדבר גם קצת על ה-Latency ועל האסוציאטיביות. טוב, אז זה בעצם אותו דבר רק בקטע של תמונה, אנחנו יכולים, המספרים שאני בחרתי זה פשוט כי זה מה שיש למחשב שלי. מה שאנחנו רואים פה זה שבעצם ברמת הקור יש לנו L1 קש, דאטה קש ואינסטרקשן קש, L2 קש פר מעבד, ויש לנו L3 קש שבעצם יושב על כל המעבדים שלנו יחד. כאשר ה-L2 קש וה-L3 קש הם גם לאינסטרקשנס וגם לדאטה. מבחינת latency חשוב להבין ש L1 cache תלוי אם אתה עושה עליו read or write, על המכונה שלי הוא בערך בין 2-4 cycles, ל-L2 cache זה בערך 10 cycles, ל-L3 cache זה בערך 50 cycles, לזיכרון זה בערך 100 cycles, לדיסק זה תלוי איזה דיסק יש לנו, אבל אם יש לנו דיסק מהיר אז הוא בעצם כמיליון cycles, ואם יש לנו דיסק איטי זה כ 3-5 מיליון סייקלס וכן הלאה. נטוורקינג זה עוד יותר גרוע. אז בעצם אם אתם יודעים מה טוב לכם, אם אתם יודעים, אם אכפת לכם מהפרפורמנס של התוכנית שלכם, אתם רוצים שכל הדאטה שלכם בסופו של דבר יימצא בקש. אחרת אתם תשלמו מחיר יקר. ניתן לראות בפירוש שה-L1 קש הוא בסדרי גודל יותר קטן מה-Main Memory, גם ב-Latency וגם בגודל. ויותר מזה, אם אתם תיקחו את כל התוכניות פרופיילר שיש לכם, אתם תגלו
כשמשהו לא נמצא בקש, מבחינת ה-CPU זה כאילו הוא עובד. זאת אומרת, אתם תחשבו שה-CPU שלכם, crunching number or something like that, okay? אבל בתכלס הוא stalling, כי הדאטה שלו לא נמצא בתוך הזיכרון. אתם תוכלו לעשות פרופיילינג עם תוכנות אחרות שיכולות לעשות את ההבחנה הזו. הרב סאטר, לפני שנים כבר, אמר שאנחנו צריכים לגדול בסדרי גודל בכל אחד מהדברים, במהירות של המעבד, אבל לא בלייטנסי של הזיכרון. ולכן אנחנו היינו צריכים להגדיל את הטרופות שלנו, ובעצם מה שהחבר'ה של המעבדים עשו, הם התחילו לבצע מה שנקרא Out of Order Execution. כחלק מהעובדה שהם התחילו לבצע Out of Order Execution, אז חלק מה-Out of Order Execution זה בעצם להביא את הדאטה מתוך הקש. אז בואו נדבר קצת על קש. בגדול מצד, הזיכרון הגדול זה בעצם המיין ממורי, הזיכרון הקטן מדמה קש. מכיוון שהקש הוא בסדרי גודל יותר קטן מהמיין ממורי, אז הדאטה שנמצא בתוך הזיכרון הגדול, כדי שהוא יוכל להיכנס לקש, הוא צריך להחליף משהו בתוך הקש, כן? צריך להיות איזשהו פוליסי של החלטה. כשאני קורא דאטה מתוך הזיכרון, אני לא קורא בייט אחד, אני קורא ליין. ובגלל שאני קורא ליין, זה ה-line of cache, כמו שראינו, ה-line of cache במכונה שלי הוא 64 ביט, אז לא משנה איזה בייט אני מבקש, אני מקבל 64 בייט בחזרה מהזיכרון הראשי שנכתבים לתוך הקש שלי. שזה בעצם במקרה, בציור הזה, זה בעצם 4. גודל הקש הוא בעצם הגודל שלו. כתיבה, סליחה, קריאה, תיארנו. כתיבה זה יותר מסובך, זאת אומרת, עכשיו תארו לעצמכם שמעבד רוצה לקרוא, לכתוב משהו מתוך הקש. אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך א', לוודא, נגיד שהוא רוצה לקרוא, הוא צריך לוודא שהדבר הזה נמצא בתוך הקש. אם הוא נמצא בתוך הקש, יופי. אם זה לא נמצא בתוך הקש, הוא צריך לגשת לזיכרון הראשי, לבקש אותו, יקבל אותו לתוך הקש. בסדר? זה ה-latency שאנחנו מדברים עליו. לגבי write, אז write עובד בצורה אחרת קצת. אנחנו בעצם מבקשים את אם אנחנו רוצים לכתוב והדאטה לא נמצא בתוך הקש, אנחנו מבקשים אותו מהזיכרון הראשי, מקבלים אותו לקש, כותבים את מה שאנחנו רוצים ועושים אינוולידציה לכל הקשז האחרים שנמצאים בכל ה-CPU'ים האחרים כדי לשמור על קוהרנסי, כדי לשמור על נכונות, כדי שאם מישהו אחר יסתכל ב-CPU אחר, הוא ימצא את הדאטה הנכון. בסדר עד כאן? שאלות? מה זאת אומרת? זה עושה את זה לכל האורך, זה מה שנקרא קש טרו. כן, נכון. בסדר, יש פוליסיז, זה כאילו, שוב פעם, זה כבר עמוק בתוך הזה, יש כל מיני פוליסיז לתוך הקש, יש right true policy, יש כל מיני סוגים של פוליסיז. אוקיי, אז דיברנו על קש ליין, אנחנו מבקשים לקרוא בייט אחד, אנחנו מקבלים קש ליין בחזרה. כדי לסבר את האוזן, קש ליין אחד בגודל במכונה שלי, 64 בתים, 64 בתים זה 16 אינטיג'רים של 32 ביט. כן? זה 864 ביטים, בסדר? כל קריאה, כל בקשה של מה שאתם מבקשים, כל אינטג'ר שאתם עושים לו לוד, בעצם לא מביא רק את עצמו, הוא מביא גם את הסביבה שלו. הסיבה שהארכיטקטורה עובדת בצורה כזו, כי הם הגיעו למסקנה שצריכים שני מאפיינים, כאילו החומרה לוקחת בחשבון שני מאפיינים. המאפיין הראשון שהם לוקחים בחשבון זה מה שנקרא temporary locality, והמאפיין השני זה speciality locality, שזה בעצם אומר, temporary locality אומר שאם ניגשתי לאיזשהו מקום בזיכרון, סביר להניח שבזמן הקרוב אני אגש לאותו מקום בזיכרון פעם נוספת, תחשבו על פורים, בסדר? Special locality אומר שאם ניגשתי למקום מסוים בזיכרון, אז סביר להניח שאני ארצה לגשת למקום לידו בזיכרון. אוקיי? זה למה בעצם אנחנו מדברים על cache line כמשהו שאני מושך כחתיכה אחת, מצד אחד. מצד שני, יקר לגשת לזיכרון הגדול, לכן אם אני מביא דאטה גדול, אז אני בעצם חוסך את הגישות הבאות, גם אם אני לא צריך אותם בעתיד. בסדר? זה הרעיון. אז בואו נחזור לבעיה שלנו. למה יש הבדל בין גישה שהיא בעצם row by row לקולום by column? כי בעצם מה קרה כשעשיתי row by row? בעצם בפעם הראשונה שניגשתי לאלמנט הראשון, לא הבאתי את הבית שלי, הבאתי line of cache, הבאתי סדרה של בתים, אוקיי? ואז בגישה הראשונה באמת היה לי cache miss, אבל בגישה השנייה והשלישית והרביעית, כבר הדאטה היה בתוך ה-cache, and therefore הייתי מאוד מאוד מהיר, אוקיי? לעומת זאת, כשאני עושה את זה column by column,
אז בעצם ניגשתי לבקשה הראשונה, הבאתי אותה, המטריצה שלי, לא יודע אם שמתם לב, הייתה מספיק גדולה, יותר מגודל של 64 בתים, and therefore הבקשה השנייה כבר לא הייתה בתוך הקש, קיבלתי קש מיס, ובעצם שילמתי על זה שכל פעם, על כל גישה, הלכתי להביא את הדאטה מתוך הזיכרון הראשי לתוך הקש. בסדר? שאלות? לא רק זה, המעבד שלנו יש לו פריפצ'ר. מה עושה הפריפצ'ר? הפריפצ'ר מנסה לדאוג שלא נצטרך לגשת לזיכרון בכלל. הוא מזהה איזשהו פאטרן, במקרה של הגישה של הריצה שורה אחרי שורה, הוא מזהה איזשהו פאטרן שאנחנו כל פעם הולכים להביא את האיבר הבא בתור, והוא כבר מבין שעוד רגע אנחנו נצטרך להביא את הקש הבא בתור. אז הוא כבר מביא את הקש הבא בתור, כאילו את ה-line of cash הבא בתור מהזיכרון הראשי לקש, כדי שאני לא אחווה קש מיס כשאני ארוץ בצורה סדרתית על הדאטה. בסדר? אז נורא חשוב להיות פרדיקטבילים בריצה שלכם. אם אתם תעבדו על איזשהו גישה שהיא ניתנת לפאטרן מסוים, המעבד ילמד אותה, ובעצם בגישה הזאת אנחנו נהנה מזה שלא נסבול מקש מיסס. אוקיי, אז מה הבנו? הבנו שלוקליטי מטרס. אם משהו נמצא על אותו קש ליין, זה בחינם, אני לא סובל מקש מיס. ואם אני מייצר איזושהי ריצה על זיכרון, עדיף שהיא תהיה פרדיקטבילית, ואז הפרדיקטור ידע לעשות לי פריפצ'ינג בצורה יותר חכמה. ההנחה של זה, ההשלכה של זה בעצם, זה שהמעבד או החומרה שלנו אוהבת דברים ליניאריים. היא אוהבת זיכרון ליניארי, לא אוהבת זיכרון לא רציף. ולכן, למרות שלמדנו במדעי המחשב שבעצם מערך, ולכן בעצם המעבד אוהב הכי הרבה arrays, כן? כי זה דבר שהוא רציף בתוך הזיכרון. ולכן, כשעושים השוואה בין array ל-red black tree, שהוא לבינרי tree כלשהו, כן? שהוא ממוין ועושים איזשהו חיפוש, או הרבה חיפושים, אנחנו נגלה שעד N מסוים, עדיף לעבוד על מערך לא ממוין ולא על בינרי רד בלק טרי כזה, אוקיי? יותר מזה, אנחנו נגלה גם שאם המערך שלנו ממוין, אז אנחנו עדיף לעשות בינרי סרצ' מאשר, כאילו לוג 2 ריצות, מאשר ללכת להש, כי גם ההש, האימפלמנטציה לפחות של הסטנדרט היא כזו, שבעצם יש לנו בקטים, נכון? ולכל בקט יש לינקד ליסט. אז גם לינקד ליסט זה פוינטרים שכאילו אנחנו צריכים to chase in memory, and therefore כאילו אנחנו נשלם בקש מיס בסיטואציות האלה, בסדר? עכשיו כמובן שאפשר, יש מלא מימושים לבינרי סרצ'ז, לבינרי טריז שיודעים לנצל יותר טוב את הקש, ויש מימושים להשז שבעצם יודעים לשמור in place את האיבר הראשון, ורק אם יש קוליז'ן אז הם מייצרים לינקד ליסט, או יש כל מיני מימושים של open hash, probing and stuff like that, קוקו הש, שמנצלים את הקש בצורה יותר טובה. עדיין, big O stays the same, זאת אומרת, אם אנחנו נעבור N מסוים, אנחנו ניקח N גדול מספיק, אנחנו נגיע למסקנה שבעצם מה שלמדנו בקומפיוטר סיינס עובד, בסדר? בקש היררכי, יש כל מיני סוגים של קש מיס. אני רוצה לדבר על מספר סוגים. אני שנייה אחת דילגתי על משהו שאני רוצה להראות לכם פה. אתם רואים, בצד הימני יש לנו את הקש, ובצד השמאלי יש לנו פה את הזיכרון הראשי. אנחנו יכולים לראות שהכתובות האדומות יכולים להתאים לשתי מקומות בקש. הכתובות הצהובות יכולים להתאים לשתי מקומות בתוך הקש, בסדר? זה מה שנקרא אסוציאטיביטי, אוקיי? כלומר, אם זה היה דיירקט מפ, כלומר האסוציאטיביטי הייתה אחת, אז כל מקום בזיכרון הראשי היה מתאים למקום אחד בקש, בסדר? אם הוא היה פול אסוציאטיב, זה אומר שכל מקום בזיכרון הראשי יכול להתאים לכל מקום בתוך הקש. עד לכאן טוב? ויש מה שנקרא את הגישה המתפשרת, שזה אומר associative in a way. אז במקרה שלנו אנחנו רואים two-way associative. בסדר? כאילו אותה כתובת בזיכרון הראשית יכולה להתאים לשתי מקומות בתוך הקש. בסדר? יש עד לכאן? סליחה על הקפיצה. אוקיי, אז אני רוצה לדבר עכשיו על סוגי מיס. הבנו שבעצם זה שיש לי מיס בתוך הקש זה דבר לא טוב. יש הרבה סוגי מיס לתוך קש, אני לא הולך לדבר על כולם, אני הולך לדבר על מספר.
כמה מהם ברורים, כמה מהם פחות. אז המיס הראשון שאני הולך לדבר עליו נקרא cold miss. זה די ברור. בעצם כשאני מתחיל את התהליך שלי, הקש שלי ריק, קש שלי ריק, אני הולך, אני רץ, אני בסופו של דבר לא אמצא את הדברים הרלוונטיים, עד שאני לא אחמם אותו, הדאטה לא ימצא בתוך הקש. אני בבעיה. אז אם יש לי איזשהו hotpot שהוא רץ בעלייה, בבוט שלי, אני בדרך כלל הייתי מחמם את הקש, ויש מלא דוגמאות ברשת של קוד שאומר, הנה, אני עושה יותר ומקבל יותר ביצועים, אני עושה סורט לפני ואני מקבל יותר ביצועים שאני רץ על הדאטה, והסיבה לזה בעצם כי אני מחמם את הקש, ואני מכין את הפרדיקטור ואת כל הדברים האחרים שראינו והבנו שהם עוזרים לנו. capacity miss. capacity miss אומר שבעצם אין לי יותר מקום בקש. הקש שלי קטן, אוקיי? זה אומר שגם אם הקש שלי היה פול אסוציאטיב, זאת אומרת, הייתי יכול לשים את הדאטה שלי איפה שאני רוצה בתוך הקש, אוקיי? עדיין הייתי צריך to evict someone out of it, אוקיי? זה מה שזה אומר על cash miss, על capacity miss, סליחה. conflict miss אומר שבתוך הבקט של האסוציאטיביות שלי נגמר המקום. כלומר, יש לי הרבה כתובות שמתנגשים באותו חלק אסוציאטיבי, באותו בקט אסוציאטיבי. בסדר? ושרמיס. שרמיס זה נוגע אך ורק למקרים של מולטי-טרדד, זאת אומרת שיש לי כמה טרדים שרצים בו זמנית, ואז יש לי מה שנקרא true sharing ו-false sharing. מה אומר true sharing, מה אומר false sharing? אנחנו למדנו במדעי המחשב שכשיש לי כמה טרדים, ואני רוצה להגן על הריסורס, וטרד אחד לפחות כותב, אז אני צריך לעשות משהו כדי לקבל mutual exclusion על הדאטה, כדי שהדאטה שלי באמת יהווה את מה שאני חושב שהוא צריך להיות, אוקיי? Semaphore, mutex, critical section, כל אחד אטומיק, מה שיש לכם במערכת הפעלה ואתם חושבים שמתאים לסיטואציה שאתם רוצים לטפל בה. True sharing אומר שאם אתה משתמש באותו דאטה על אותו קשליין, בשני המקרים זה מדובר על זה שבעצם שני מעבדים מקבלים את אותו קשליין. בטרו שיירינג מדברים על זה שבעצם הריסורס שאנחנו מסתכלים עליו באותו קשליין הוא אותו ריסורס בעבור שני מעבדים. זאת אומרת, זה באמת משהו שאנחנו כאנשי פיתוח היינו צריכים לעשות משהו כדי להגן עליו. אוקיי? פולס שיירינג מדבר על הסיטואציה ששני מעבדים מקבלים קשליין. אוקיי? הדאטה שהם מתייחסים אליו נמצא קרוב אחד לשני באותו קשליין, ולכן בעצם בכל פעם שטרד אחד כותב אליו, הוא צריך לעשות אינוולידציה לקשליין הזה במעבד השני. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא נקבל את התוצאה שאנחנו מחשבים או חושבים עליה, כן? מבחינת הפרוגרמינג מודול שמבטיחה לנו החומרה, אנחנו נקבל תוצאה נכונה, אבל לא הכי יעילה. אוקיי? זאת אומרת, מה שיקרה כאן מאחורי הקלעים, יהיה פה הרבה cash misses, ובעצם שני המעבדים יריבו אחד עם השני. אז לגבי capacity miss, אני הראיתי לכם קצת הדוגמה הראשונה שראינו לגבי ה-rows ו-columns, קצת נופלת בתוך ה-capacity miss, אני הפצצתי את הקש, ובעצם נפלתי על ה-capacity miss. conflict miss, אנחנו כאנשי פיתוח הרבה פעמים נותנים לדברים ערכים של power of two. כמה פעמים שמתם מערך ואמרתם, טוב, שזה יהיה 1024 או 4098, שזה לא יהיה. הרבה. בסיטואציות האלה, הסיכוי שלכם ליפול באותו חלק אסוציאטיבי של הקש הוא יותר גבוה. אוקיי? כי שוב, תלוי בפדינג, תלוי בסוג הדאטה שאתם מחזיקים במערך וכן וכן וכן, כן? אבל בסיטואציה הזו אתם מגדילים את הסיכוי שזה יקרה. אוקיי? ואז אתם עשויים ליפול במה שנקרא conflict miss. יש מאמרים גדולים שבעצם נוגעים בדבר ואיך להימנע מתוך הסיטואציות האלה. אוקיי, בואו נראה דמו. אוקיי. מה שעשיתי פה, אתם רואים? זה גדול או שזה עוד הפעם קטן? לא שומע. קטן מדי. יותר טוב? אז כתבתי איזשהו קלאס, קראתי לו טרד, בסדר? הקלאס הזה מקבל וקטור וגודל, יש לו אופרטור סוגריים עגולים, יש לו מספר מאוד גדול של פעמים שהוא עושה עליו וייל, וכל מה שהוא עושה הוא רץ על הוקטור ומקדם אותו, בסדר? יש לי מיין, ובמיין דאגתי לשים את וקטור A ליד וקטור B, אוקיי?
בהנחה שהם ישבו באותו קשליין. הדפסתי את הכתובות שלהם כדי שנראה שהם יושבים באותו קשליין, ושוב, מדדתי, הפעלתי את שני הטרדים, חיכיתי שהם יסתיימו, בסדר? ואספתי את הדאטה כדי לבדוק ולמדוד את המשך שלהם, בסדר? אז בעצם מה שאנחנו נראה פה בסיטואציה הזו, כשאני אריץ את זה, פרויקט שלי, אנחנו כן נפעיל את זה בריליס, לפחות ננסה. אנחנו בעצם רואים שהדאטה שלנו יושב באותו קשליין, ובעצם לקח בערך שנייה וקצת כדי להתבצע. מישהו יש רעיון איך לדאוג שהם לא יושבו באותו קשליין? לא שומע. שים משהו מספיק גדול ביניהם, זה אפשרות אחת. יפה, שים אליין. אז אנחנו יכולים להגיד לו אליין. אז 64, כמו שאמרתם. זה בדיוק מה שצריך לעשות. שוב, מה עשיתי פה? בעצם ויתרתי על שער הקשליין שלי, כן? לקחתי רק, אמרתי, אתה חביבי, אתה תשב רק על חלק מהקשליין. אני ממלא אותך בפדינג, כן? אני מוותר במידה מסוימת, במקרים מסוימים זה גם לא יהיה טוב. אבל הדוגמה שלנו, אתם רואים, קיבלתי שהזמן עכשיו של הריצה הוא פחות מרבע ממה שהיה קודם. אז בעצם מה קרה פה? מה שקרה פה זה שבעצם היה לי A ו-A פלוס 1, אין ביניהם קשר אמיתי, אוקיי? פשוט הקשר היחיד שלהם זה שהם יושבים על אותו קשליין, הם ניתנו לשני מעבדים, כי אחד רצה לקרוא אותו והשני רצה לכתוב אליו, אוקיי? או שניהם רצו לכתוב אליו במקרה הזה, או לקרוא ולכתוב אליו במקרה הזה, אבל לשני ריסורסים בלתי קשורים, משהו שאני לא חשבתי שיש ביניהם קשר, פרט לעובדה שהם יושבו על אותו קשליין, אוקיי? ואז בעצם מה שקרה פה, אני הצלחתי לייצר את ה-false sharing שניסיתי להדגים לכם. שאלות? אוקיי, בוא נדבר טיפה על הפריפצ'ר. אז בעצם, אם אני לוקח מערך, אני לקחתי פה איזשהו מערך בגודל 100 מיליון אינטיג'רס, בסדר? ובעצם רצתי עליו בצורה סקוונציאלית וסיכמתי אותו. ובעצם מה שקיבלתי שזמן הריצה שלי היה 180 מיליסקנד. פעם שנייה, עשיתי את אותו דבר, אבל עשיתי את זה עם סטרייד של כל פעם אספתי את 0, 16, בסדר? כל פעם קפצתי מספר איברים, אבל חזרתי לאסוף אותם בסיבוב הבא. עשיתי את אותו מספר פעולות בדיוק, אוקיי? פשוט לא בצורה ישירה, אלא פעם ראשונה אספתי את האיבר הראשון, אחרי זה את האיבר ה-16, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? וקיבלתי זמנים של 740 מיליסקנד. וכשעשיתי את זה בצורה רנדומית על המערך, קיבלתי זמנים של 6600 מיליסקנד. מישהו יש איזושהי הנחה, למה זה נכון? למה זה קרה? לא. הוא לא יכל לעשות פרדיקט, אבל למה? זאת אומרת, הוא עשה פרדיקט. זה לא נכון, זה גם לא פרדיקט. בעצם, מה שקרה, יש חוק שאומר, אם טענתי משהו לקשליין, אוקיי? אז תנצל את מה שיש לך בקשליין. מה עשיתי פה? אני טענתי קשליין, והשתמשתי בחלק מאוד מאוד קטן מתוך אותו קשליין. ואז הלכתי והבאתי עוד קשליין. לקחתי חלק קטן ממנו והמשכתי הלאה והלאה והלאה. והעיקרון שצריך ללמוד מזה, זה שבעצם צריך לנצל את הקשליין שאנחנו טוענים. דאטה שאנחנו רוצים, אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לגשת אליו בצורה סדרתית, חשוב שישב קרוב אחד ליד השני. אוקיי? הוא לא יכול לשבת בצורה שהיא סקאטר, כי אז הוא יטען בצורה שהיא סקאטר. ואז בעצם אני מפסיד את הטעינות של הקשליין, כי אני כל פעם טוען קשליין שלם לזיכרון, אני לא טוען איבר אחד. בעצם מה שקרה כאן מאחורי הקלעים, זה שהסטרייד שאני ראיתי, הראיתי לכם קודם, השתמש ב-6% מהקשליין שלו. אם הייתי משתמש בסטרייד של 0.24, הייתי משתמש ב-50% מהקשליין שלי. אז העיקרון שצריך לקחת מפה זה שאנחנו רוצים לנצל את הקשליין כמה שאנחנו יכולים עד תום. אוקיי, אני הולך להראות לכם עוד דוגמה.
אז פה יש לנו בעצם שייפ, יש לנו סירקל, יש לנו סקוור, שניהם יורשים את שייפ, יש לנו איזשהו בטן, הבטן שלנו יש לו לייבל, ויש לו איזשהו יוניק פוינטר שנקרא שייפ, כדי שהוא ידע להפעיל את הפעולה של הבטן על השייפ הרלוונטי. So far so good. מה לא בסדר עם זה? מה שלא בסדר עם זה שלטייפ בטן יש פוינטר. בגלל שיש לו פוינטר, אז הוא לא פרדיקטד, כן? אני לא יודע איפה הוא נמצא, יכול להיות שהוא יהווה לי קשמיס. לכן, דרך יותר נכונה לבטא את זה, זה באמצעות וריאנט. אז הדאטה יהיה מוחזק באופן לוקלי. אני אראה עוד דוגמה. יש לי את סם דאטה. זה קצת דומה לסטרייד. יש לי את סם דאטה. הסם דאטה שלי יש לו נאים, ויש לי דאטה, שהוא דאטה גדול. בסדר? ואני עכשיו רוצה לרוץ, לעשות פיינד על הדאטה הזה. אז אני רץ ואני מחפש את כל האיברים שנמצאים על הדאטה, וכל מה שאני מעוניין, כל מה שאני עוסק פה בהשוואה, זה בהשוואה של names. אני לא עוסק באינפורמציה שמתעסקת עם הדאטה. אז הניהול של הקשליין שלי הוא לא טוב, תראו איך נראה הקשליין. ירוק זה משהו שאני מעוניין בו, אדום זה דאטה שפשוט מעצם העובדה שאיך שנראה structure. במקרה הזה הייתי מחליף את הדאטה עם פוינטר, או שהייתי שם שני וקטורים, וקטור של סטרינגים ווקטור של דאטה, אחד ליד השני, סטייל דאטה אוריינטד דיזיין מי שמכיר, ובעצם מה שהייתי דואג פה בסיטואציה הזאת שהאינדקס של שני המקרים יהיה זהה. מישהו קרא לי? אוקיי, לגבי קאש קונטיינרס. קאש קונטיינרס, כמו שדיברנו בהתחלה, המיין ממורי הוא סלור. הקאש מהיר אבל קטן. הפרדיקציה בונה על זה שהדברים יהיו ליניאריים. לכן, לרוב אנחנו נרצה להשתמש בווקטור. כמעט לכל המבנה נתונים שאתם יכולים לחשוב עליהם, קיים וריאנט כזה או אחר של מבוסס מעל וקטור. יש מלא ספריות שעושות את זה. יש טריז שממומשים מעל וקטורס, להש יש מימוש מעל וקטור, כל מה שאתם תחפשו יש מעל וקטור. וקטור התנהג יפה מבחינת הקש בהבר שלו. שוב, אפשר לעשות גם, אפשר לקחת ליסט ולכתוב לו אלוקייטור, כן? שבעצם יבטיח את הרציפות שלו. אפשר לעשות כל מיני תרגילים מאחורי הקלעים. לא כולם זהים ביכולות שלהם, עדיין עדיף בדרך כלל להשתמש בווקטור. אני לא הייתי עושה וקטור של פוינטרים. וקטור של פוינטרים אומר שאני בעצם מחזיק בווקטור, שמחזיק בדברים שאני לא אחפש אותם בתוך הזיכרון. אוקיי, צריך לחשוב על קוד. קוד זה גם זיכרון. קוד זה גם משהו שנכנס לתוך הקש, וגם הוא יכול להיות משהו שבעצם מפונה ממנו. ויש לו התנהגות מאוד דומה לדאטה. אם הייתי בהוספאט שלי, הייתי דואג לעשות את הדברים המיוחדים, את הטיפולים המיוחדים בתחילת הקוד, או באיזשהו אזור שכאילו אני יודע שאחריו אני הולך לטעון את הקוד שהוא בהוספאט שלי, וכל הקוד שנמצא בהוספאט שלי נמצא אחד ליד השני, and therefore כאילו לא יהיה לי קשמיס ביניהם. בנוסף ראינו את המקרה של טייפים שיש להם פוינטרים, גם וירטואל זה סוג של פוינטר, אז אם אנחנו נמצאים בהוספאט אז עדיף לא להשתמש בכאלה. ב-C++ 20 קיבלנו את likely ו-unlikely במתנה, שזה אומר שאנחנו יכולים להחליט איזה מהברנצ'ז ב-if לקחת, to take, כן? The else או the if. אז בואו נסכם רגע את מה שראינו עד עכשיו. הבנו שבעצם קטן זה טוב יותר. כאילו אם אנחנו יכולים לכתוב קוד שהוא fit the cache, it's better. יש תחום מסוים של אלגוריתמים שנקרא obliviously cache algorithms, מה שזה אומר, זה אומר שבעצם הם כתבו קוד שהוא מתחשב, הוא משתדל לא להיות יותר גדול ב-O שלו, כמו שאנחנו חושבים, נגיד הכפלת מטריצות זה N בשלישית, אז אנחנו מנסים לא לעשות יותר מ-N בשלישית, כן? אבל אנחנו נכתוב את הקוד כך שהוא יתאים לכל קאש בכל מערכת שנרוץ עליה. איך? Divide and conquer algorithms כאלה שבעצם יודעים לקחת את הבעיה, לחלק אותה לתתי בעיות יותר קטנות ולפתור את הבעיה בצורה יותר גדולה later on. בסדר? דוקידה, תחום מאוד מעניין. אז גילינו שקטן זה טוב יותר. לוקליטי חשובה, temporary locality וspecial locality.
predicted access patterns counts. וזה הטוסנס שלי. אל תטענו דברים לקש שאתם לא הולכים לגשת אליהם, ואם טענתם משהו לקש, אז תנסו לנצל את מה שאתם, את מה שאתם טוענים. ואם אתם יודעים שבעתיד אתם הולכים להשתמש באיזשהו נתון, תנסו לא לעשות אביקט לדאטה הזו. אני הולך לתת עכשיו איזושהי דוגמה, למה object oriented הוא פחות טוב, או דוגמה לא טובה מ-object oriented, בסדר? ולתת לה איזשהו counterpart מ-data oriented design. מי מכיר פה data oriented design? קול? אז אנחנו נראה כאילו מה לא בסדר עם ה-object oriented programming הזה, בסדר? אנחנו נדבר עליו שנייה וניתן לו counterpart ב-data oriented design. אז יש לי shape, שוב פעם, אני אוהב את shape. לשייפ יש דרו ויש אריה. שייפ שלי הוא אבסטרקטי באופן חלקי, יש לו קלר וויזיבל, ולייטר און יש לי סירקל, יש לו נתונים גיאומטריים, סנטר ורדיוס, כדי לחשב את האריה, וכשאני עושה דרו אני בודק אם הוא ויזיבל, ואם הוא ויזיבל אני יודע לצייר אותו כי יש לי את הקלר שלו ויש לי את הנתונים הגיאומטריים. כנ"ל יש לי סקוור. סקוואר, הנתונים הגיאומטריים טיפה שונים, left וסייז, אבל כל השאר זהה. ואז אני בא לעשות איזשהו שימוש. כשאני בא לעשות שימוש, אז בעצם אני מחזיק וקטור של unique pointers, של shapes, אוקיי? ששייפ יכול להיות או סירקל או רקטנגל. ואז יש לי איזשהו איטרציה בפורים, שבעצם רצה ועושה draw לכל אחד מהאלמנטים, ואחרי זה עושה איזשהו חישוב של ה-total area. אוקיי? למה זה לא טוב? למי יש רעיונות? אתם צריכים לעזור לי, נו. וקטור של פוינטרים chasing the data, עוד דברים שהם לא טובים? סליחה? כל שייפ עשוי להיות משהו אחר. יש לי שתי לולאות, זה פחות, סליחה? איך, עוד הפעם? נכון. הוויזיבל מפריע לי. זה שאני מחזיק ויזיבל ואני כל פעם בודק אם הוא ויזיבל מרחיק אותי מהדאטה של הגיאומטריה. הרי בעצם מה קרה פה? החזקתי איזשהו בוליאן שאמר אם אני ויזיבל או לא ויזיבל, אני כל פעם צריך לדעת, אני כל פעם צריך להבין, זה אובייקט, אבל הוא ויזיבל או לא ויזיבל, אבל ככה לימדו אותנו, שבאובייקט אוריינטד דיזיין אנחנו מחזיקים את הדאטה שבעצם של הסטייט בתוך הדאטה, אוקיי? זה אובייקט אוריינטד דיזיין. ובעצם מה עשה לי הויזיבל? הוא הרחיק, הוא הגדיל את הקשליין שלי. בסדר? כל פעם נדחף לי, יש לי את הנתונים הגיאומטריים וויזיבל, נתונים גיאומטריים וויזיבל. ובעצם הוא מגדיל לי את הקשליין כל פעם ויגרום בסופו של דבר לקש מיסס. זה עוד יותר גרוע, בוא נדבר על בית אחד או לא בית אחד. מה הגודל של ויזיבל בזיכרון? תלוי מה יש לידו. אז בוא נתחיל מזה שכאילו, כמה ביט אוף אינפורמיישן ויזיבל נותן לי? אחד. אז בשביל ביט אחד אני מבזבז בייט, אוקיי? אבל זה לא בייט כי הוא aligned למה שקיים באותו structure, which means אם באותו structure קיים סתם משהו שהוא בגודל 8 בתים, אז הוא יהיה 8 בתים, אוקיי? כן. אני תכף יראה, יש לי איזשהו משהו שהרצתי, לא הכנתי על זה שקפים, אם תרצה תכף אני אראה לך, בסדר? זה בסדרי גודל, שוב פעם, זה כמובן אני מרמה פה, מה זאת אומרת אני מרמה? אני עושה את זה באיטרציות מיליארד פעם או מיליון פעם, כן? אני מגדיל את האישנות של הסיטואציה ואז אני סופר את זה, סוכם את זה, בסדר? תלוי כמה פעמים אתה מפעיל את זה. עוד פעם, זה דוגמה לאובייקט אוריינטד. אם באמת הדרום מעפיל על כל הבעיות של הקש, אז אתה צודק, יכול להיות שאין לך בעיה של קש, אתה לא בבעיה הזו. זה כאילו מנסה לקחת את עולם הבעיה ולהגיד, אם אתה השתמשת בקריטיקל פאף בצורה כזו, אז תחשוב על זה. בסדר? עוד משהו? נכון, נכון. דרך אגב, כל הדאטה אוריינטד דיזיין הגיע במקור מגיימינג, כן? הוא נדחף לתעשייה מגיימינג. אוקיי, אז מה גילינו? גילינו שאובייקט אוריינטד דיזיין הוא פחות קש פרנדלי. למה הוא פחות קש פרנדלי?
אתם אמרתם, יש לי וקטור של יוניק פוינטר, יש לי בזבוז בקשליין, כי בעצם אני מחזיק את ויזיבל כל הזמן, יש לי פונקשן פוינטר in a hot loop, הפונקשן פוינטר כי זה וירטואל, ו-invisible entities are processed as well. כן, אנחנו רוצים או לא רוצים, בפור שלי אני רץ גם על ה-invisible object, ואני, מה קורה כשאני רץ על ה-invisible object? עשיתי פאץ' לקש, כן, לכלכתי את הקש. אמנם כל מה שהתעניינתי בו זה להבין שהוא לא ויזיבל, אבל כן טענתי אותו לתוך הקש. בואו נדבר על Data Oriented Design. אז בעצם מה ניסינו לעשות פה? בסדר? מה שניסינו לעשות פה זה לצייר שייפ ולחשב את האריה שלו. מה אנחנו צריכים כדי לעשות את זה? כדי לצייר אני צריך צבע וגיאומטריה. מה אני צריך כדי לחשב אריה? אני צריך את הגיאומטריה. אז במקום, בואו נגדיר את המערכים הבאים. אז הגדרתי structure of geometry, the structure לסירקל ולסקוויר, סליחה, והגדרתי עוד מערך שהוא וקטור של סירקלס וסקווירס. למה זה בסדרי גודל יותר טוב ממה שראינו קודם? סליחה? זה רציף, זה יותר מזה, זה בגלל שזה כל הזמן אותו טייפ, אז אין פה אליינמנט, אוקיי? הוא מאוד פקט לתוך הקש, בסדר? בעצם אני מנצל יותר טוב את הקש שלי. איך אני מחשב את האריה? אני מקבל את הגיאומטריה, בסדר? אני עושה 4 פעם אחת על הגיאומטריה של הסירקלס, 4 פעם שנייה על הגיאומטריה של הרקטנגל, מחשב את התוצאת רזולט, שהיא בעצם מה שעשיתי קודם לכן בגישה אובג'קט אוריינטד, וסיימתי. איך אני מצייר? אז אני מחזיק עוד טייפ, אני קורא לו kind ו-index, בסדר? ואז visible זה בעצם pair של shape ID ו-color, בסדר? shape ID זה בעצם kind ו-index, בסדר? וה-color. אז ה-visible הזה זה pair של שני הדברים. למה זה יותר טוב? כי ב-shape renders אני מחזיק רק את ה-visibles, אני לא מחזיק את כולם. מי שהוא לא ויזיבל, הוא לא יושב בתוך הוקטור הזה. הוא יושב אולי במקום אחר, אבל לא בוקטור הזה. בסדר? רגע, אבל אם אתה אומר שאתה בעצם, אתה חוזר עכשיו בתוך מייצר גדולה, אז אתה כל פעם צריך להוסיף לויזיבל, לא... נכון. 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 שוב, הכל, אתה יודע, התפשרויות, כמה שאנחנו זוכרים מדעי המחשב. צודק. איך אני מצייר? אז בעצם אני רץ על ה-render visible, על הוקטור שלי, אני מקבל בחזרה ID ו-color, זה קריא לכולם, נכון מה שכתוב פה? אתם מבינים מה כתוב או שאני אסביר? לא שומע? ברור, יופי. ואז בעצם עושה draw לסירקל מצד אחד ו-draw לסקוויר מצד שני, ובעצם נהניתי גם מהגישה הזו. אז מה הטיפים שיש לנו פה? אנחנו צריכים to group together data לפי מה שאנחנו באמת הולכים לעשות, ולא לפי גישות של תכנות, כן? כמו ב-object oriented, שלימדו אותנו שדברים צריכים לשבת אחד ליד השני, כי זה העצם שאנחנו מתארים. אנחנו נבצע את המשימות שהתבקשנו, ולא מקרים מיוחדים, כמו ה-visible, בדוגמה שתיארנו. ושוב, eliminate the boolean and object state by making them implicit. תיארתי פה את כל הדברים האלה. אם רוצים לקחת את זה שלב אחד יותר רחוק, כן. אתה פה מתעלם אבל מיום כשלא דיברת עליו, זה הפרנץ' פרדיקשן. נכון. אני, זה כאילו לא נכנס לי בשעה, ואני בכלל דיחלתי לדבר על משהו אחר בכל השעה הזאת. אני רציתי להדגים איך אנחנו עושים, איך בונים הש מאוד יעיל לקש, אבל מצאתי שאני לא יכול להתחיל לדבר על זה בלי שיהיה את ההבנה הזו, וגם את ההבנה של מה שדיברת. בסדר? אבל אני כן, אני לחלוטין מתעלם ממנו, ויש מיסס מיוחדים לברנץ' פרדיקשן, ואפשר לדבר על פרדיקטור של ברנצ'ז בנפרד. אוקיי, אז shape of renders, אז בעצם יש לי שלושה, כאילו מה שאני עושה פה יותר טוב, אני שם שלושה וקטורים רציפים בזיכרון, בעצם זה שהם רציפים בזיכרון, שוב פעם, הם יותר aligned, יש להם את אותו indexes, זה משרת את מה שאנחנו הולכים לעשות.
אז בשני הגישות, אחת נקראת array of struct והשני נקראת struct of array, בסדר? array of struct זה בעצם מה שאנחנו היינו רגילים אליו עד היום מ-object oriented, ובדאטה oriented design הגישה בעצם זה struct of array. אז היתרון הגדול לטובת cache friendly כמובן, data oriented design הוא הרבה יותר CPU friendly וcache friendly ומה שלא תגדירו. לעומת זאת אני יכול לספר לכם מהניסיון שלי, לפחות בדוגמה שפה אני כרגע מנסה להציג לכם, אני מצאתי את זה מאוד weird. זה לא C++ לא חשב על הגישה הזאת כדיזיין פאטרן כשהניחו את אבני היסוד של C++. מצאתי את זה קשה, יכול להיות שאני כאילו ככלב ישן קשה לו לשנות הרגלים, אני יודע איך אומרים את זה, אז יכול להיות שאני כזה, אבל אני מצאתי את זה מוזר. הקוד פחות רידבילי בעיניי. בואו נדבר על גיידליינס סופיים ונשאיר מקום לשאלות. אז שיש לי בעבור דאטה, אנחנו רצוי שנמנע פוינטרים בטייפים, נשתמש בקשליינס as much as we can, Data Oriented Design versus Object Oriented Design. ננסה לדאוג שהדאטה שלנו הוא פרדיקטבילי בגישה שאנחנו ניגשים אליו. אם אנחנו עובדים בסביבה שהיא מולטי-טרדד, ננסה לבדוק אם אין לנו false sharing. שווה לבדוק את הנושא של cache of previous algorithms. זה עולם שבעצם, שוב פעם, של אלגוריתמים שמנסים להתאים את עצמם לקש בצורה דינמית. מבחינת קוד. אז מבחינת קוד, אז עוד פעם, Data Oriented Design במקרים מסוימים יותר טוב, במיוחד ל-Fast Path. כמה שהקוד שלנו יהיה פחות עם איפים, שזה מה שההשלכה של מה שקורה כתוצאה מזה שאנחנו עושים Data Oriented Design, הקוד שלנו יהיה יותר יעיל ב-instruction cache. Inline ב-C++ זה דבר מאוד מעניין. Inline ב-C++ מצד אחד הוא מאוד טוב, כי הוא מונע לנו לפחות ברנץ' אחד, כן? הוא כאילו מטמיע את הקוד בנקודה של השימוש, ואז כתוצאה מזה יש לנו פחות קפיצה לפונקציה, לפחות קריאה אחת. הוא מגדיל את היכולת שלנו לעשות אופטימיזציה, אבל תחשבו על זה. אותו קוד קיים פעמיים בקוד שלנו. זאת אומרת שבתוך האינסטרקשן קש שלנו יכול להימצא אותו קוד פעמיים, בסדר? ולעשות אביקט לעצמו בעבור בסנריים אחרים. דבר אחרון שאני רוצה שתהיו מודעים אליו זה מה שנקרא PGO ו-WPO, שזה Profile Guided Optimizations ו-Whole Program Optimizations, which means שלכל הקומפיילרים המודרניים יש מוד מיוחד שאתה יכול להריץ אותם, שזה מוד של Instrumentation, שבו כשאתה מריץ את התוכנית אז הוא אוסף נתונים, אוסף נתונים על הריצה, ואז כשאתה מקמפל בפעם השנייה, אתה מספק לו את הסט של הנתונים של המוד המיוחד הזה של הריצה, שהרצת אותו במוד של האינסטרומנטציה. ואז הוא מסוגל to predict better. הוא מסוגל להעריך בתנאי ששוב פעם, ההרצה הראשונה הייתה הרצה נכונה, כלומר, היא הריצה את הקייסים שאתה הולך להריץ אותם over and over again, אז הוא מסוגל to predict better in the future. זה בכלל תחום מאוד מעניין, מאוד בחיתולים שלו, ועובדים עליו המון המון שנים, וזה משהו שמתקדם לאט לאט, אבל דעתי זו הדרך הנכונה. ובסוף, כל מה שהראיתי לכם פה היום, זה כלים שאני לקחתי והתאמתי, כדי שאני אוכל להוכיח לכם שמה שאני מדבר עליו באמת קורה. אבל אתם, כשאתם מריצים את המערכת, על המערכת שלכם, אז תשתמשו בכלים, אם אתם רצים בווינדוס אז יש ויטיון, ואם אתם רצים בלינוקס אז יש גם ויטיון, אבל יש גם ולגרינד, או קשגרינד, ויש פרף סטאט ופרף רקורד, שבעצם יודעים לאסוף אינפורמציה, ומז'ר, מז'ר אנד מז'ר, זה כאילו הסיכום של מה שיש לי להגיד. זהו. שאלות? כן.
מובטח לך. כן, כמעט מובטח. זה יכול לקרות. זה יכול לקרות. נכון. על הקצה. אבל שוב פעם, אני אומר, זה מקרה קצה, ושוב פעם, זה נכון, צודק. כן. לא שומע רק. אינטל ו-AMD. לא, לא בדקתי. לא בדקתי, אבל... לא, לא, זה הכל... אפילו הטלפון שלנו, וכל הגישות, כל הארכיטקטורות שאני מודע אליהן, ומה שקראתי זה המון מאמרים כדי להכין את ההרצאה הזאת, כל הגישות עובדות באותה צורה. כולם עובדים עם אותו קשר היררכי, כולם עובדים באותה שיטה. אבל שוב פעם, everyone is tuned to something else, בסדר? לא, אבל האינסטרקשן קאש באינטל הוא חשוב יותר מאשר נגיד. זה נכון, הוא שונה בגודל שלו, וכן. בגודל הוא עושה, הוא ממש מתרגם את שפת המכונה. נכון, נכון, נכון. נכון. שוב, כל ארכיטקטורה וה... כל ארכיטקטורה ועולם הבעיה שלה. כן. רגע, רגע. אני מקווה שאני אמצא את זה עוד שנייה. אתה מתכוון לזה? כן. נכון. כן. לא, כי הפריפצ'ר עדיין יעזור לך. כן. רנדום, הפריפצ'ר הוא מסכן, אין לו יכולת לעזור לך. כן, כן. יהיו לך עדיין מיסס, כן? כי את הניצול של הקש לך עדיין יהיה נמוך, אבל הפריפצ'ר יעזור לך. טרקט אוף הרייז, כן. אני לא מומחה בדאטה אוריינטד דיזיין. אני ממליץ לכם לראות, יש הרצאה מצוינת וספר מצוין של שון פירוט. תסתכלו בו, מי שזה מעניין. זה גישה, בסדר? גישה מעניינת. אין לי איך להוסיף לך מידע, סליחה. כן. זה נכון, פעם אנחנו אמרנו, כאילו, מה זה C++? זה דאטה עם פונקציות, בסדר? כאילו, זה מי שהתחיל C++, ככה תראו את המערכת הזאת בהתחלה, אבל היום זה... אנחנו יודעים, זה עולם ומלואו, זה משהו שונה. ואני, מה שאני חושב שאני אוהב ב-C++ זה שהיא מסוגלת לאמץ את כל הדברים האלה גם אם היא לא תוכננה אליהם בהתחלה. בדיוק, בדיוק. בהתאמה להוט פאט שלך, אם יש לך אזורים שאתה מרגיש שבהם אתה צריך לעשות דברים, חרומיניום, הפרויקט, כל הרינדור שלו, כל החלק של הרינדור הם עשו בדאטה אוריינטד דיזיין. קול. שאלה אחרונה. likely נועד בשביל שהברנץ' פרדיקשן, קודם כל, אני לא יודע, ברנץ' פרדיקשן לא דיברנו עליו בכלל, ברנץ' פרדיקשן
זה נושא מאוד מעניין, בסדר? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל שורה חמישית בקוד שלנו בערך היא ג'אמפ. ולכן ברנץ' פרדיקשן חייב להיות מאוד מאוד טוב כדי שהמערכת שלנו תעבוד טוב בגלל כל ה-out of order execution. אנחנו כבר היום במערכות חדישות. ברנץ' פרדיקשן מגיע בין 96% ל-98% נכונות בלי העזרה שלנו. אז אני הייתי חושב הרבה פעמים לפני שהייתי מתערב בהחלטות שלו. נתחיל מזה, בסדר? יחד עם זאת, יש מקרים שבהם, כמו שאמרתי, מקרים מיוחדים, שאתה יודע משהו על הקוד שלך שהוא נכון יותר מאשר הפרדיקטור חושב, ואתה רוצה להשפיע עליו, ולכן יש לך את ה-likely וה-unlikely. אבל ברנץ' אוקיי, ברנץ' פרדיקשן זה פרדיקשן. כל הפעולות שנקראות בתוך המעבד עצמו לא ישנו את הנכונות שלו, זאת אומרת, הוא יוריסטי. יש את ה-latency שהוא לא השתנה, שהוא איטי, ויש את ה-bandwidth שהוא גדל. אני מסוגל לעשות הרבה יותר במקביל, אבל עד שזה קורה בקצה, לוקח את אותו זמן. אוקיי? אז אני אומר, לא אכפת לי, אני אקרא יותר מהזיכרון, אני אכניס את זה לדאטה שלי, זה יעבור את ה-out of order execution, במקרה הכי גרוע אני אזרוק את זה. זאת אומרת, זה יוריסטי, אני הולך, אני עושה את מה שאני עושה תוך כדי תנועה, ואז אם זה לא נכון, אז אני אזרוק את כל הברנץ'. אבל מה? זה גורם לסטולים מאוד גדולים. אתה תסתכל על תוכניות שיש להם הרבה פעמים שהן טועות בטייקן שלהם, בברנץ' פרדיקשן שלהם, אז אתה תראה שהן כאילו הן עובדות לשווא לאורך זמן מאוד מאוד גדול. בסדר? עניתי? טוב חבר'ה, תודה רבה.